אני מת. היישוב שלי, במילה אחת, מיוחד. הוא קיים כבר 34 שנים, אבל כל שנה הוא נולד מחדש. יש לנו בית ספר, גני שעשועים ונוף מדהים של הוואדי. הבעיה היחידה היא המזיקים. ברוב המקומות יש חתולים או נחשים. לנו יש חזירים. רוב האנשים היו בורחים. לא אנחנו מתנחלים. יש לנו איזה קטע עם עקשנות. אני נולדתי ביישוב. נולדתי לבעיה הזאת. במשך שנים לא ראינו אותם. אבל זה השתנה. פתאום הם התחילו להתרבות. אז הבאנו ציידים. מה קורה? מה אתה עושה כאן? לך הביתה. מה אתה עושה בחוץ? לך לאמא שלך. מה הילד עושה בחוץ עוד פעם? למה אתה בחוץ? תיכנס הבית. זה יאיר, הרבש"ץ. גיבור היישוב. אומרים שכשהיה תינוק הוא הרג חזיר וידיים חשופות. אם אני מאמין לזה, לגמרי. אותנו. החזירים, גדולים, קטנים, אמהות, האמהות הכי מסוכנות. יש משפחה שלמה? עוד לא ראינו. יופי. מוקד, כאן יאיר עטרי, קיבלתי דיווח על תאונה חזיתית באזור 619, נקרא גם יקיר צפון, אני חוזר צעיר שנכנס בגדר. מה זה רבש"ץ? רכז בעיות של הציבור. אני מקלע עסקנים, מחתל ילדים ומציל הכבישים מאלמות במצוקה. אני עובד בתאום מלא עם צוות אמציה. אני אחראי לתיקון ביובים, שעשוע עסקנים, סילוק חזירים, עצירת עבריינים וגם לכידת מזיקים. אח שלו, הילד שם לא נראה לך מזיק? יאללה, רוח מינון. אני עובד בשיתוף עם צה"ל ועם כיתת הכוננות. אתה אדם חשוד. בשטח אנחנו עובדים בתאום מלא. טוב, תראה, אתה צריך לבוא איתי לבדוק את העניינים. אני בסדר, תראה, יש לי אישור. ובהתאם למצב אנחנו מפעילים שיקול דעת. תראה, איזה פקודה שקיבלתי, אתה צריך לבוא איתי, זה בעייתי שאתה נשאר. מוקד, תקפיץ לי את הגזרה! יש לי פה חשד למחבל עם מטען, דחוף! אנחנו מתמודדים פה בשוטף עם כל מיני אירועים הזויים, אבל מעל הכל אנחנו כאן כדי לשמור על האנשים ביישוב. הילד עם החמור, צא מהוואדי, אתה מפריע למנוחת הרבש"ץ. כדי לדון בבעיה הכי דחופה ביישוב. אי אפשר לשתוק להם, אי אפשר עם כל מה שהם עושים, הם מתפרעים. נמאס לי מהחיות האלה, פשוט נמאס לי. אתה צודק, זה בלתי נסבל. מה שהם עשו למעלה זה ארץ מוחלט, זה יש רק ככה יותר. אני אומרת שנצא למבצע חשאי. אוקיי, כולנו הסכמנו שצריך לפתור את הבעיה. המבצע מתחיל. מחר בלילה, בין השעות 10 ל-2 בלילה, אין לשעות העיקרות שמסתובבים. ניכנס בהם. נערוב להם נהג חורש גלעד. נביא מזון, שמעתי שזה מפטר אותם. אוקיי, עכשיו רק צריך לקוות שהמבצע יצליח. כל היישוב סומך עלינו. נחזיר את השקט. ציפורי לילה, שווה לצאת חכם, בלילה. גבי לילה, פתרון גדול לשעות הקטנות. מה היה צריך לעשות? אני חושבת שהוא לא היה צריך יותר. כן, שילך קצת נגד הזרם, מה קרה? למה שלא יבטל? מה פתאום? בטח שמוצדות פוליטיקה ללחץ החברתי, ואף אחד, זה לא משנה מה אומרים. נכון, אחלה. עכשיו.
טוב חבר'ה, לסיכום, המטרה בפעולה היה שכל אחד יגבש דעה עצמית ושלא ילך אחרי הזרם, ולא יהיה מובל. רגע. את הנמוך תחליפו בגבוה. נראה איך נסתדר עכשיו. למה החליפו מדריך? זה עבד הורים. תמשיך. המטרה של הפעולה בעצם... רגע. בואי, בואי. הבת של שולה. כן. בואי, תדרי את זה? יופי. כן, אז בארץ ישראל, כמו שהמדריכים הקודמים דיברו, אז ממש חשובה לנו וצריך לשמור עליה. אנחנו לא צריכים להיכנס ללחץ החברתי, ללכת עם האמת שלנו בארץ, זה הארץ שלנו. רגע, בואו. תיכנסו רגע. בואו. אתם שניכם התקבלתם, אתם מדריכים של השבט הזה. אתם לצערנו אתם תהיו בגרעין, אבל גרעין זה גם טוב. זה נורא. Everybody love each other and meet each other and know who are you and what you need and what you want. If I have some place in the Knesset and I don't have place in the Knesset, I give up for him because I love him. I such love him. And you said this. From this they take our water. You understand? Such a beautiful. Somebody asked questions. Yes, my friend. Why say this is the Giv'ah? This is the Emek. I don't know. I'm something this and I don't know the cannot. Somebody have a question? Okay, so I will go and you need to say this and say beautiful, such a beautiful place, beautiful, so beautiful. Excuse me. Yes, madam, yes. Excuse me. Why this is called the Giv'ah Tzarfati? This is called אל תתפסי לקטנות. אוהו, זה לא חלום בן, זו המציאות. מוכן? זאת יקיר. יש פה מריבות על בית כנסת 9 חודשים בשנה ועל הארנונה ב3 הנותרים. אבל בסופו של דבר אנחנו לא אויבים. האנשים שגרים כאן מסתדרים טוב מאוד. הדבר הטוב הנוסף הוא חיות המחמד. ברוב המקומות יש כלבים או עכברים. לנו יש חזירים. יש אף כך נראית העיירה שלי